אהלן, שמי נועם, ואם הגעתם לכאן, אתם רוצים למשוך לקוחות לעסק שלכם דרך הפייסבוק. אני רוצה להראות לכם איך תוכלו להשיג מבול של לקוחות לעסק שלכם. אני יודע כמה זה מתסכל לשבת ולחכות ללקוח שייכנס לעסק שלכם. אני חוויתי את זה במשך שנה שלמה, וחיפשתי כל מיני דרכים להשיג לקוחות, אפילו לא לקוחות, מישהו שהתעניין בעסק שלי ובמוצר ששיווקתי. ניסיתי הכל. חילקתי פליירים ברחוב, בקניונים ואפילו בחוף הים, דיברתי עם משפחה וחברים, התקשרתי לכל מי שאני מכיר, נפגשתי עם הרבה מאוד אנשים ושום דבר לא עזר ולא השגתי שום תוצאה. הרגשתי מתוסכל, חסר תקווה וייאוש עצום. הבנתי שאני צריך לעשות משהו שונה. אז באותה תקופה נחשפתי לכל עולם האינטרנט, הרשתות החברתיות והפייסבוק. השקעתי עשרות אלפי שקלים בסמינרים ובקורסים בשיווק באינטרנט ובפייסבוק. ואז לאחר שיישמתי את כל הדברים שלמדתי מהקורסים האלה, השגתי 10 מתעניינים ביום לעסק שלי. והדבר הכי מדהים, שהם פנו אליי וקנו ממני. היום אני עוזר לבעלי עסקים למשוך לקוחות דרך הפייסבוק לעסק שלהם. אז אם גם אתם רוצים למשוך לקוחות לעסק שלכם ולהשיג תוצאות כמו שאני קיבלתי, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להשאיר את הפרטים שלכם כאן, בתיבה של ידי, ולקבל גישה ישירה לשלוש הדרכות בחינם שבהם תלמדו למה בכלל לשווק בפייסבוק, איך ליצור דף עסקי בפייסבוק ואיך לשווק אותו בצורה נכונה. אז כל מה שאתם צריכים לעשות, להשאיר את הפרטים כאן, ואנחנו נתראה בצד השני.